טוב, מי שרואה ערוצים מסוימים, אתה יודע, האמת שזה היה בכל הערוצים, אני חייב להיות אגון, מדבר על חשש מתאריך מסוים שבו הכשירות תיפגע. אני יכול להגיד משהו על זה גם? שנייה. כמובן. היה את גל הסרבנות, כל עוד המושב הכנסת עבד, סרבנות, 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 קרה קצת מקרה, יחסית זה נרגע מבחינת המחאה הציבורית, והם מרגישים, אני מניח שהסרבנים ואנשי חיל אוויר האלה מרגישים שהם לא השיגו את כל מה שהם רצו, ולכן יוצאים עכשיו כל מיני תדורכים בקשירות צהל. בוא נראה, בוא נראה, אנחנו רוצים לברר, כי זה גם תקשורת, אבל זה גם בכללי צהל וכולנו, אילה חסון, כאן 11, בוקר טוב. היי, בוקר טוב, מה שלומכם? בסדר, מה שלומך? בסדר. אני חייב להגיד לך שראיתי את זה בשלושת הערוצים, כולל בערוץ שאת מדברת, שאת משדרת בו, מדברים על צבא שיצטרך להתמודד אולי עם חוסרים, עם אי-כשירות, עם מבצעים שמשתנים, אז לא להיבהל? לא יודעת להיבהל או לא להיבהל, אני יודעת דבר אחד, שיח מייצר מציאות לפעמים, ומייצר, אתם יודעים, מדברים על דבר כל הזמן, כל הזמן מכזה, קוקה קולה, קרקע קרח, טעם החיים. אתה רואה עוד פעם את הפרסומת הזאת, עוד פעם את הפרסומת הזאת, עוד פעם, אתה מתחיל לשתות קולה. בסוף מתברר לך אחרי שנים שזה משקר עקוב, מלא סוכר, מביא מחלות, ומי ששוטה את הדיאט מביא מחלות מסוג אחר. אז אמת בפרסום, לא אמת בפרסום. בוא נאמר, ולא ניקח את צבא, זה לא קוקה קולה חלילה, וזה כמובן לא ההשוואה הנכונה. זה יותר טעם החיים מקוקה קולה, בואי נגיד לך ככה. התפקיד של הצבא הוא יותר טעם החיים מקוקה קולה. זה החיים עצמם עבורנו. אני משתף אתכם במשהו טיפה אישי, אני לא אנקוב בשמו. ביום שישי הלכתי לשיננית, שהמקום שלה נמצא באיזה מגדל של קניון בתל אביב. במגדל השן, כמובן. במגדל, יפה. יש 1-0. נראו את זה לערב, כן. 1-0. לא, אני לא... בשנינות, מחר הוא נבוא. מחר הוא זה. בקיצור, פגשתי שם חבר יקר, בכיר לשעבר מאוד מאוד בחיל אוויר, שעושה המון המון מילואים ותפקידו חשוב. אוקיי. ופתאום, אחרי השיחה איתו, הוא אמר לי קודם כל, גם אם אני אצטרך לחבות את האור אני אעבור, זה לא שהוא לא בצד שלהם, הוא בצד שלהם, אבל הוא אמר, סרבנות מבחינתי זה סוף העולם, גם אם אני אצטרך לבוא האחרון לבור בקריה אני אעבור. אוקיי. אבל זה לא יהיה. ואז התחלנו לדבר, תשמעו, נעשה פה דבר מאוד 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 מתוחכם. מאוד מתוחכם. תסבירי. מפחידים את אותם טייסים שהם ניסעו לחול ויעצרו אותם שם. עכשיו, שאלתי אותו, תגיד לי, מי אומר שבית המשפט חלש ומי אומר שישראל היא דיקטטורה? מי אומר את זה? אותם מפגינים. בית המשפט לא חלש, וגם לא יהיה חלש. ואני מאמינה שאין כוונה להחליש אותו, וגם אי אפשר להחליש אותו. וטוב שאי אפשר להחליש אותו, צריך איזונים ובלמים, כמו בכל דמוקרטיה, זה דבר חשוב וטוב, כמו שצריכים. מה אומר? אני יכול לתת דוגמה שנייה, אלה? למשהו שאתה מתחיל. רק נשלים עם זה. פתאום, אתה יודע, אני ראיתי את הניצוץ של ההבנה שהוא קלט, אמרתי לו, אתם מפיצים את דיבתה של ישראל רעה. אתם קובעים שישראל היא לא דמוקרטיה, היא דיקטטורה. אתם תביאו על עצמכם את הצרה. ברור, אלא תראי. אתם לא אף אחד אחר. מתראיין. כשהם ייסעו לחול, וחלילה, אז מה, כאילו, זהו, אז כן, זמרי, מה הדוגמה? מתראיין היום אלוף פיקוד צפון, אמירם לוין, שאני כבר בשלב שאני קצת מתייחס לדברים שלו בסלחנות, כי אם לא נראה לי מספיק ממוקדים, אבל הוא אומר ככה, צהל מתחיל להיות שותף לפשעי מלחמה, בתהליכים עמוקים המזכירים תהליכים שקרו בגרמניה הנאצית. זה אומר אלוף פיקוד צפון לשעבר אמירם לוין, איש רב זכויות, עכשיו תקשיבי, בסוף, מה רוצה הטייס הזה? בא אלוף פיקוד לשעבר, וואו. איש מאוד מוכר, מאוד מקובל, והוא אומר שצהל הופך להיות שותף לתהליכים עמוקים ומזכירים תהליכים שקרו בגרמניה הנאצית. גם אני הייתי יוצר טייסים. למה צהל? לא יודע, גם אני הייתי יוצר, הוא מדבר אחרי זה על חברון, על כיבוש, אבל גם אני הייתי יוצר אנשים אחרי שאני שומע מספיק אנשים מדברים כך. א', זה מצייר אותי לשמוע. בדיוק איזה חבר אחר שהיה בכיר בסיירת מטכ"ל, דיבר איתי על כל מיני
סיפר לי, דיבר איתי בהרחבה על אסון צאלים, עוד פעם ועוד פעם, ועל מה שהיה שם. טוב, תשמעו, אנשים גוררים איתם כל אחד את החבילות שלו. רגע, אבל אני רואה ידיעה ש... מה הנאיביות? מה הנאיביות פה? מה הפתטיות פה? ומה הסכנה הגדולה? אנשים חושבים שהם ייסעו לחול, אז יהיה להם פתקית. אני שמאלן, אני ורוד. אותי אל תעצרו, תעצרו את האוף. זה לא... אין דבר. רגע, אלה, אני חושב שזה מעבר למעצר בחול. אני חושב שיש פה רצון באמת לראות שראש הממשלה יוצא, אנחנו שומעים את זה אגב מהכתבים, יוצא ואומר, די, נגמר האירוע, אין, לא מתעסק בוועדה לבחירת שופטים, לא משאיר את העניינים בסימן שאלה, וזה בעצם האיום. עכשיו תגידי לי, אני רואה ידיעה היום בבוקר, של, במקרה של ניר דבורי, חדשות 12, והוא אומר, הרמטכ"ל, ראשי השב"כ והמוסד שוקלים לצאת פומבית, ולמסור מידע בעצמם לציבור, מתוך הטענה שלא משקפים את זה לציבור, שראש הממשלה תומן ראשו בחול או מסתיר, וגם יש האשמות גם לפקד חיל אוויר. מה לקרוא, איך לקרוא את הידיעה הזאת בתור אזרח? משיכה צבאית. מה זאת אומרת? מה זה? חלילה, כל בוא נגיד ככה. מה המידע? מה? שר הביטחון מסתיר מאיתנו? המטכ"ל מסתיר מאיתנו. מבחינתם כן, שבספטמבר, אוקטובר, הכשירות תרד של צה"ל. לא, סליחה. לפני שבועיים, המטכ"ל בקולו דיבר על הכשירות. בקולו, לא באמצעות דובר. ודיבר על מצב טוב. עכשיו, השאלה אם רוצים לייצר איזשהו מסע כזה של מה יקרה ואם ופה. תסריטים, כן. תסריטים. אז א', לא הייתי מזלזלת בתסריטים. ובית, התסריטים אולי מייצרים את האירוע בעצמו, וג', גם הראשי שירותים האלה, שהם אנשים אגונים ורואים, הם גם כן יש להם את האינביירמנט שלהם, ואת הלחצים שמופעלים עליהם. זה לחץ? ידיעות כאלה הם לחץ כדי להגיד להם, אנחנו מחכים לכם בתקשורת בפינה? א', הידיעה היא גם סוג של לחץ, והתקשורת היא הרבה מאוד לחץ. תראו מה נחקר ומה לא נחקר. תראו איזה, אתם זוכרים את האימא הזאתי? שנסעה עם שלושת ילדיה. שהמפגין ניפץ לה את הזכוכית? שהמפגין ניפץ לה את הזגוגית. מעשה אלימות נלוז. מי זה המפגין הזה? אתם יודעים את השם שלו? לא, גבריהו, לא? מה נהיה עם החתירה הזאת? דברים שהם בזרקורים נחקרים, דברים שהם לא בזרקורים נחקרים, אבל נחזור לדברים החשובים בחיינו. תשמעו, יש לכל אחד את הקבוצת התייחסות שלו, את השולחן שישי שלו, שהוא שומע את החברים שלו, ואת לזה אני מקורא את קבוצת התייחסות, מעבר לתקשורת שהיא שחקן מלא, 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 מלא בכל האירוע הזה. היא מייצרת את הסיפור ומסקרת אותו. כן, בביצה והתרנגולת היא גם הביצה וגם התרנגולת, והיא מחכה לגרגיר בפינה. שמעתי שלא הגיעו מספיק מפגינים, כי בגלל ששבוע שעבר היה פיגוע אולי, אבל נזכרתי שהפיגוע שבוע שעבר היה בסביבות צהריים אחר צהריים, ובכל זאת שבוע שעבר כן הגיעו מפגינים. אז די, די, באמת, מספיק כבר עם כל המניפולציות האלה. חבר'ה, באמת אני דואגת כי זה מדינה של כולנו, ובסוף שהצונמי הזה יבוא, כי מזמינים צונמי עולמי, הצונמי העולמי, אוי, מה תום פרידמן אגב אומר בנושא? לא שאלנו אותו. לא, לא, הוא לא עונה. תומס פרידמן? לא, לא התייעצנו אותו. זה שעות אחרות. הדבר הזה, באמת, תומס פרידמן, האורקל מדלפי. כן, רגע, תגידי בסדר. אנחנו מזמינים צונמי עולמי, וכשהצונמי יבוא חס וחלילה, אם הוא יבוא, ואם לא נעצור אותו, הוא לא יחוס על אף אחד. בדיוק. הוא ישטוף את כולם. בדיוק. הוא ישטוף את כולם. רגע, יאללה, אבל את יש לך עשרות שנות תקשורת. אני רוצה באמת להבין, אני באמת מודאג. אני מודאג כי אני בסוף, אתה יודע, תמים קצת. באמת, אם את מדברת היום עם הכתבים הצבאיים, עם בכירים, עם כל מיני גורמים וזה וזה וזה, כל הדבר הזה הוא ממונף, הוא מנופח, הוא לא קיים, הוא קצת קיים. לא, הוא קיים, הוא קיים. תלוי מי את מדברת. תלוי מי את מדברת. יש אנשים שמעצימים אותו, ויש אנשים שמרגיעים אותו. אני מדברת בז'אנר הצבאי, לא בז'אנר הפוליטי. אני מדברת בז'אנר הצבאי. תלוי עם מי את מדברת, תלוי את מי את שואלת, תלוי מי רוצה להדגיש מה. אני עכשיו מתארת לך את החדר, אני יכולה לתאר אותו כחדר לבן עם תאורה מדהימה, ואני יכולה להצביע על כל הקטנים שבחדר ולהעצים אותם. אני יכולה בכתבה עיתונאית לצלם איקס,
ולהראות Y, ולהדגיש X, ולהראות Y. הכל אפשרי. לא, לא, חלילה, אסור לעצום את העיניים. אסור לעצום את העיניים, לא להתעלם. שאלתי את אותו חבר ביום שישי. כן. תסביר לי את עילת הסבירות. תסביר לי מה עילת הסבירות בעייתית לכם. וזה איש סופר אינטליגנטי, וסופר חכם. ודיברתי איתו על שטיפת מוח שעושים להמון. שטיפת מוח, אגב, מכל מיני כיוונים, חלילה. שטיפת מוח דבר מסוכן לכל כיוון. ולא היו לו תשובות חזקות, רק הסוטה של החרדה. הדבר שהכי קל לפרוט עליו, זו חרדה. כן, תגיד לבחורה, האזור הזה הוא מדהים, יכולה ללכת בביתך בלילה, תגיד לבחורה, האזור הזה הוא מסוכן, בלילה יכולים לתקוף. לא, אבל לדמיין שבנימין נתניהו, וכל באמת ראשי מוסד שבאב וזה, יביאו אותם לאופציה של מעצר בחוץ, זה כאילו באמת, אתה צריך קצת רמה, את יודעת, שיקול דעת של טייס. כן, יש הבדל גענק, כל המחאה הזאת הבהירי אותה, הבדל בין אינטליגנציה לחוכמה, אנחנו חייבים לסיים, איילה, היום שבע? שבע, היום בערב, פתחי לא מגיע היום, הוא יבוא מחר. לא רע, צופים יסעדו. אלדד יניב, כולם אומרים לי. שלום רב שוב. יפה מאוד, יופי. עכשיו הוא בנים לגבולם. כן. טוב, אלה חסון כאן 11, תודה.